ספרי לנו מה שקורה היום במצרים בכלל. במצרים, תשמע, וואו, יש לנו איזה 5 שעות. כן, לא, יש לך גם שאלה בנושא את זה. לא, אני אגיד לך, אני מדבר הרבה מאוד עם המומחים לתחום המצרים באמן, ואני לאחרונה עשיתי כמה שיחות עם אלי דקל, שהוא היה ראש גזרת מצרים באמן בזמנו. והוא עדיין ממשיך לעקוב מקרוב אחרי המצרים ואחרי הצבא המצרי. והוא יצא בזמן האחרון עם מספר מחקרים שמראים שמצרים מתכוננת במלוא הכוח למלחמה מול ישראל. והוא אומר, מה קורה פה? למה אף אחד לא מדבר על זה? יש פה השקעה אדירה שמצרים עושה בהכנות של הסיני כזירת לחימה נגד ישראל, למרות שיש לו הסכם שלום בכלל. אז ככה, קודם כל מצרים, זה נכון שמצרים מתכוננת. היא מתכוננת והיא מכינה את הצבא שלה, ולא בכדי היא רוכשת עוד צוללות ועוד נשק, ועכשיו היא מסתבכת עם ארצות הברית, כי היא רוכשת את המטוסי הקרב הרוסיים, SU-35, כי את F-35 הם לא יוכלו לקבל אותם. אז הם הולכים בעצם להתנגשות. גם טראמפ לא היה מרוצה מזה. כי קודם כל הוא מפסיד כסף, כן, הוא לא מוכר להם דברים. וגם ביידן כמובן מאוד לא מרוצה בזה. למה הוא צריך את זה? עכשיו, אני חושבת ש... ואני קראתי לעבודת הדוקטורט שלי, שהיא עוד לא מוכנה, אני עדיין עובדת עליה, האויבת הנצחית. כי אני כותבת על איך שהמצרים רואים אותנו, איך מצרים מסקרים את ישראל בתקשורת שלהם. הם רואים אותנו כאויב. בשלב הזה אנחנו לא אויב. אני לא יודעת מתי זה ישתנה, כן? זה יכול להשתנות. כרגע אני לא רואה בפרספקטיבה הקרובה ושל כמה שנים הקרובות מצב שיוביל את מצרים, כן? עם המצב הכלכלי המדרדר שלה, עם המאבקים האחרים שהיא מנהלת מול טורקיה, מאוד משמעותי המאבק הזה, מול אתיופיה בגלל המים, מאבק שני. שני החזיתות האלה, אני לא חושבת שהם יתנו לה עכשיו להתפנות למשהו כל כך משמעותי, שגם יהיו לו השלכות כמובן מבחינת הסיוע האמריקאי הכספי שיפסק כמובן, החזית הזאת שתיפתח ומה יהיה שם בדיוק. זה חסימה אולי של תעלת הסואץ, ראינו עכשיו מה קרה עם חסימה של כמה ימים, כן? ותתארו לעצמכם שזה יהיה חסום עכשיו כמו אחרי מלחמת ששת הימים, כן? כמה שנים טובות. אז בשביל מה? מי האויב האמיתי של המצרים לדעתך היום מבחינת הרכש הצבאי? בשביל מה הם עושים רכש צבאי? אני חושבת שהם רואים מנגד עצמם כמה מדינות הולכות ומתעצמות פה במרחב המזרח תיכוני. כמובן שישראל תמיד נמצאת ברקע, זה נכון, עם הנשק הגרעיני שכביכול יש לישראל ודברים כאלה. היא מפחדת מזה? אני חושבת שהיא מפחדת, וגם יש סיבה למה מצרים היא המדינה הכי פעילה בכל המאבק הזה לפירוז הגרעיני של מזרח תיכון, מאז המעולם הייתה, מאז שנות ה-80. למרות שבמקביל הם גיששו, האם הם בעצמם יכולים לפתח משהו. לא פיתחו, הם לא יכולים, אין להם את המשאבים שדרושים לכך. יכולים לקלוט את המשאבים. הם יכולים אולי לעבוד עם ערב הסעודית, ואני חושבת וכתבתי לאחרונה על כך, שהם יכולים יחד עם ערב הסעודית, אם הם יראו שאיראן נמצאת ממש כבר בברייקאוט, ומנגד הם צריכים להתייחס גם להקשרים הקרובים בין ערב הסעודית לפקיסטן, אז כל המשולש הזה, פקיסטן, סעודיה, מצרים, הם לגמרי יכולים להגיע למצב של תשתיות כאלה ואחרות. יש לנו מה לחשוש מהמצרים היום? אני חושבת שכבדאו וחשדאו, כרגע לא. כרגע אני לא חושבת שיש לנו איזשהו חשש מפעילות עוינת. הם לא אוהבים אותנו, זה נכון. אני רוצה לשאול. בכל הרמות האפשריות, לא אוהבים. אני רוצה לשאול. אבל יש להם בעיות הרבה יותר גדולות עכשיו. אבל למה מצרים, שהיא נסמכת הרבה מאוד על סעודיה, שהופכת אפילו בגלוי יותר ויותר פרו-ישראלית, למה יש שם כל כך הרבה שנאה לישראל, ודווקא בקרב האינטלקטואלים? סעודיה לא אומנם לחמה באופן טכני, אבל לא באמת לחמה הרי בישראל. אדם שנשפח, כן? אדם של הקרבות מ-48 ואילך, אי אפשר פשוט למחוק אותו. זה נכנס להם בתודעה מאוד מאוד עמוק. זה דבר אחד. אנחנו מחקנו, אנחנו יותר פרגמטיים. אבל יש את העניין השני, שכל האתוס המצרי הנוכחי של ההנהגה, הוא בנוי מסביב לניצחון על ישראל, במלחמת יום הכיפורים. יש להם עיר של עשרת הרמדאן, כן? יש להם עיר שנקראת סית אוקטובר. יש להם קשרים, יש להם זה. מצוין. זה מצוין, אבל הם חיים את האתוס הזה של ניצחון על אויב. אתה ניצחת מישהו, והוא עדיין אויב, ואתה עדיין צריך כוחות, ועדיין צריך התגייסות, כדי שאם בבוא העת יקרה איזה משהו,
אז אתה תוכל להתמודד. ואני רואה את זה בתוצרת, למשל, של הקולנוע המצרי, סדרות מצריות, שמי מי, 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 מי מפיק את הדברים האלה? הצבא. הצבא בעצם, כן, הוא רוכש את החברות האלה להפקת סרטים, והוא בעצם משווק עכשיו את הסרטים שבהם ישראל נראית הסכנה הכי גדולה על מצרים. ובגלל זה אני גם קראתי לדוקטורט שהאויבת הנצחית. אנחנו תמיד נהיה אויב, גם אם בפועל משתפים פעולה, אם נשים בצד את ההנהגה ונשים בצד את האינטליגנציה וננסה להגיע לעם, יש שוני? תראה, יש, אני חושבת, שוני במורכבות של התפיסה. כי ההנהגה הצבאית יודעת היטב שכדי להמשיך ולקבל את המיליארד נקודה 400 מיליון אלף דולר מהאוצר האמריקאי, זה תלוי בקשרים עם ישראל. חייבים, חייבים. בעצם כן, ההספקה... זה הנהגה. כן, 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 הם חייבים. עכשיו, באינטליגנציה אנחנו יודעים, כן, זה אנטישמיות לשמה, זה אנטישמיות נטו. שהיא גם, אני חושבת, מקבלת עכשיו חיזוק מכל מיני תנועות BDS, מהפלגים היותר קיצוניים של ה-BDS, בוא נגיד ככה. גם במצרים יש BDS עכשיו. אבל אני לא מבין, עכשיו, המצרים, בוא נגיד ככה, המצרים הרי אויבים של האחים המוסלמים. המצרים, קודם כל... מה הבעיה שלהם, אבל... כמו סעודים, כמו האיחוד האמירויות, לאהוב את ישראל? קודם כל, הבעיה? אחרי שטיפת מוח, שנמשכת כל כך הרבה שנים, יש השפעה לשטיפת מוח. זו שטיפת מוח שנמשכת בכל החזיתות. אתה שומע את זה במדרסה, אתה שומע את זה בבית הספר. ורק עכשיו מתחילים לשנות בעצם את החומרי הלימוד. ממש, ממש, ממש לפני כמה חודשים התחילו לעשות את זה. זה, כמו שאמרתי, זה סרטים, זה סדרות רמדניות, שמדברות על השמדת ישראל, כן? אם אתה כל יום נשטף, הנה, אני לפני 3 שנים הייתי בקהיר, אני פותחת את העיתון, עיתון שהוא שייך למדינה. לא איזשהו עיתון כזה ש... על הרם. כן, על הרם בעמוד 3, מאמר, למה, מי יצר את ישראל? דאש. דאש, כן, הזכרת את דאש, אז ישראל יצרה את דאש, על פי הכותב של הלא מכובד של המאמר הזה. ובשביל מה? כדי להרוס את העולם הערבי וקודם כל את מצרים, כן? בעצם זה עיתון שהוא במימון של המדינה ואת האורחים הראשיים מממן הנשיא. הוא משפיע על העם. זה משפיע מאוד. מאוד. זה משפיע מאוד, זה מאוד משפיע. ויש להם דעות זהות כאילו? אני, תשמע, אני מכירה עכשיו בגלל שכן, יש ניסיון לגשש שוב לגבי טקסטיל, לגבי כל מיני דברים שהיו קיימים בשנות ה-80 ואפילו ה-90, ויש ניסיון איכשהו לחזור, להחזיר את האתרה ליושנה. אנשי עסקים שאוהבים את מצרים, שנסו לשם פעם, מנסים לחדש. ומה אומרים להם השותפים המצרים? אומרים, אני לא יכול להיות ערב לכך שאתה תגיע למפעל, ומישהו לא ידקור אותך ככה בגב, כן, כי אני לא יכול להיות ערב לזה. מה עם הזיקה למצרים העתיקה? קיימת, לא קיימת, בעד, נגד? הייתה מפלגה כזאת, וזה היה בשנות ה-30-40, אחמד לוטפי הסעיד, והיו שם עוד כל מיני דמויות, שהם ככה, כן, קידמו את הפרוניה. אני חושבת, דרך אגב, סעודיה, גם סעודיה וגם מצרים עכשיו כן מנסות ככה קצת לשים בפרונט את העבר הקדום שלהם. סעודיה זה מאוד מובהק. ממש חופרים שם ומקימים שם כל מיני אתרים ארכיאולוגיים שבאמת יפהפיים על אולה בסעודיה. וגם מצרים שמנסה להיאבק באסלאם הרדיקלי. והסיסי אמר את זה בפה מלא, חייבים, כמו שמקרון אמר, כן, כן, הוא אמר, חייבים לעשות רנסנס. חייבים לעשות נחדה. מה זה? משהו מרחיק לכת. זה משהו ממש, זו הייתה מאומת אלוהים קודם כל, מבחינת כל מיני קיצוני האסלאם. אני בזמנו כתבתי את הימי שלי אצל פרופסור אמנואל סיוון, והוא המחבר של הספר הידוע קיצוני האסלאם, כן? אז קיצוני אסלאם למיניהם פשוט היו בהלם, מה זה לחדש את האסלאם? הרי אסור, אסור. זה קיים יותר משאר אי פעם. אבל הנה, נשיא מצרים מבין היטב. שהוא כן. חייב להיאבק בקיצוני האסלאם כדי לשרוד, כדי שהמשטר שלו ישרוד. האחים המוסלמים, אבל חלק מהעם הרי תומך באחים המוסלמים, הם קיבלו בבחירות קרוב יותר מ-50% של קולות הם קיבלו. נכון שאחרי זה הייתה התקוממות, וזאת הייתה התקוממות אותנטית לחלוטין. כי... כן, של העם. אני הייתי שם, אתם יודעים? זאת הייתי... אומרת, יש הבדל בין הדעות של העם יש... לבין דעת של ההנהגה? קודם כל תמיד יש, כן? כי ההנהגה מייצגת איזשהו... פלג מסוים. אבל עד כדי כך של מרד, כמו שאת אומרת. כן. זאת אומרת שזה יכול להיות בצורה קיצונית. מה שאנחנו חושבים על ההנהגה, מטעה אותנו הרבה פעמים. אני חושבת שתמיד ההנהגה צריך לראות אותה כ-case study מאוד מבודד, בוא נגיד ככה, כן? כי זה אנשים ספציפיים מאוד שהם מייצגים, למשל, מי זה הסיסי, כן? הוא בא משורות הצבא, בדיוק מובארק, זה האליטה הצבאית, שהיא האליטה כמעט היחידה כרגע במדינה הזאת, כן? זה האליטה שהיא שולטת בכל
הכלכלה המצרית זה 40% ממנה נשלט על ידי הצבא, ולא יודעים בדיוק מה הולך שם. בתוך 40%, איך זה מתחלק? יש רק הערכות. מצרים זה צבא שיש לו מדינה. זה בערך ככה, כן? עכשיו, זה ש... גם אנחנו. גם אנחנו. אבל כן, יש שם הרבה אנשים שהם, עד עכשיו, הם תומכים באחים המוסלמים, מה לעשות? הפרעוניות קיימת יותר אצל הסיסי מאשר קודמיו? אני חושבת שהם כולם מנסים לשחק איזשהו משחק עדין, כדי מצד אחד לדחוף בפרונט, כן, גם כלפי העולם, את ההיסטוריה המפוארת שלהם. אבל מצד שני, הם גם מאוד דבקים ב, למשל, הסיסי הוא איש דתי. אז כמובן ללכת למסגד, בחגים, אשתו גם מוחג'בה, כן, כאילו אותה חיג'אב. אני מפנה את זה. בניגוד לתקופתו של נאצר. או של סדאט, או של סדאט וגם מובארק. וגם מובארק, כן. וגם מובארק. וגם מובארק, כן. איגר, אני עשיתי אצלי בערוץ ממש שיחה מפורטת על המחנות. הנרי. המחנות הצבאיים של המצרים, צבא המצרים. כן. ורואים שם מסגדים שהם בנו בכל מקום. ממש אנחנו רואים את צלומי לוויין. קודם כל זה מדינה דתית, אבל הסיסי, קודם כל זה משטר אוטוקרטי. הוא מנסה להשתלט על מוקדים של כוח. וזה לא משנה אם זה מוקדים של כוח דתיים, או של רקדניות טיק טוק, שעושות קליפים והן נעצרות אחרי זה, כי הם גרפו איזה 2 מיליון לייקים. זה מוקד של כוח, שהם מבחינתם, הם חושבים שזה יכול אולי להביא לכאן, כאילו כאן, לך תדע למה זה יוביל. אז השפעה של המחשוב ושל רשתות חברתיות במצרים הוא גורם השפעה? אני בזמנו, ב-2011, אני הייתי בתחריר. הייתי כעיתונאית, סיכרתי את האירועים של תחריר, הגעתי לשם ממש ימים ספורים אחרי תחילת ההתקוממות, וצלמתי תמונה שעל רקע ירוק כתוב פייסבוק. וכן, כאילו כן, אבל אז מעט מאוד אנשים, האמת, במצרים ידעו מה זה פייסבוק. האליטה כמובן ידעה, והשתמשה בכלי הזה כדי לעשות קואורדינציה. היה, אני זוכרת, איזשהו ערוץ מאוד, מאוד פופולרי, שהיה נקרא ארסד, עכשיו הוא מזוהה עם האחים המוסלמים, שמשם אפשר היה לדלות ממש בזמן אמת, מה קורה? הטלוויזיה המצרית שדרה, כמו שאני קוראת לזה, אגם הברבורים. ברוס, בברית המועצות שגרו את אגם הברבורים, כי כן, לא היה להם מה לשים. וגם בטלוויזיה המצרית, כאילו, פותחים את הטלוויזיה המצרית, אין שם כלום, פותחים פייסבוק, יש שם הכל. אז כמובן שיש לזה השפעה. עכשיו, זה לא הדבר היחידי שהייתה לו השפעה. איזה כיוון יש השפעה? אני חושבת שלפחות בתחילה הראשונית, כשהמשטרים הערביים בכלל לא ידעו איך לעבוד עם זה, איך להשתלט, איך לצנזר, איך לשלוח צבאות של טרולים שהם יאבקו במתנגדים, איך לדלות את הפרטים של אנשים שהם מביאים בחופשיות את הדעות שלהם, הם באמת היו חסרי אונים. כי פתאום הם רואים, וואו, אנשים שעד עכשיו ניזונו מ, לא יודעת, על הערם נגיד, או על, לא משנה, כלי תקשורת אחר, שהוא נמצא בשליטה הממלכתית. ופתאום יש להם גישה שאי אפשר לחסום אותה, כן? למידע, מובארק ניסה, הוא חיבה את האינטרנט. הוא חיבה את האינטרנט, כן, אני הגעתי ביום שלא היה כבר אינטרנט, וזה מוזר כזה, כן, לעיתונאים היו בכל מיני מקומות, אבל בגדול לא היה אינטרנט כמה ימים. ומה קרה כתוצאה מזה? אמרו לי אנשים בתחריר, אנחנו הצענו להפגין דווקא כי לא היה אינטרנט. כי אם היה אינטרנט היינו יושבים ואולי ככה באופן פסיבי משתתפים בזה, אבל לא באמת יוצאים, כן, כאילו מסתכלים מהצד. בגלל שחיבו, יצאנו, כי כבר זהו עד כאן. אז אני חושבת שצריך עוד לעבור קצת זמן והרבה מאוד באמת מחקרים אקדמיים עמוקים כדי לבודד את ההשפעה של ספציפית האינטרנט, רשתות החברתיות על האביב הערבי ועל מה שקרה במצרים. אבל מה שברור לי עכשיו, שהמשטרים הערביים לומדים את העבודה, והם מפעילים לבושתי גם את החברות הישראליות, כמו שלמשל הסעודים הפעילו את ה-NSO, כן? והשתמשו בטכנולוגיות של חברות ישראליות כדי לעקוב אחרי המתנגדים. חשוקג'ה, כן? בעצם כן, איך הזינו לו ואיך גילו ואיך זה ואיך הכל. ואלה דברים שאנחנו צריכים להיות מאוד זהירים איתם, כי אנחנו מייצרים כלים שהם שווי ערך לפצצת אטום, ממש, כן? סוחרי נשק, סוחרי מידע, זה יותר חשוב. עוד שאלה נשק. בקשר כן. לנתניהו. נתניהו בעולם הערבי. מי זה? סתם. אבו יאיר, תגיד אבו יאיר, אני מכירה. אבו יאיר הוא... אצלנו בישראל אנחנו לא כולם אוהבים אותו, אבל בעולם הערבי, במיוחד במדינות המפרץ, הוא הפך להיות גיבור, אפשר להגיד גיבור עממי. ואנחנו רואים הרבה מאוד אנשים פשוטים, תומכים בנתניהו בצורה, מעריצים אותו. רואים אפילו בלוגרים, סעודים, שמעיזים לדבר על
נתניהו כמלך המשיח של סעודיה. מה המשמעות של זה? השאלה היא, האם במצרים זה גם קיים ברמה העממית, או שזה פחות, מצרים הם מקרה מיוחד? אני חושבת שזה קיים הרבה פחות. יש בלוגרים גם שם, לא ספציפית נתניהו, אבל כן הביעו דעות חיוביות על ישראל. ואני חושבת שזה היה מאוד גלוי, למשל, ביום ששוחרר גלעד שליט. אני קיבלתי תגובות, קיבלתי מאנשים שאני מכירה, אבל עד כדי כך מעריכים אצלכם חיי אדם שלכם. עד כדי כך אתם, כן, עד כדי כך אתם מוכנים ללכת רחוק כדי לשחרר את האויבים הכי גרועים שלכם, כי כל כך אתם מעריכים את הזה, הלוואי עלינו, הלוואי עלינו. קיבלתי את זה מעיראק, קיבלתי את זה ממצרים, קיבלתי את זה מסעודיה ומגוד כל מיני מקומות. זה היה מאוד עוצמתי הרגע הזה. אבל ספציפית על נתניהו, קודם כל צריך להבין, כן, שבסעודיה היום, במקומות אחרים במפרץ, הבלוגים אומרים דברים שמותר להם לומר. אף אחד מהם לא אומר דברים על דת עצמו. האנשים האלה שאומרים משהו על דת עצמם, הם יותר לא בלוגרים, או לא מדברים, או לא חיים בינינו, כן? אבל זה בעצם המצב. אז הייתה איזושהי אמונה במפרץ, כן? שכדי לשבור בעצם, כן? את הסטטוס קוו שהיה עם מול איראן, אובמה, כאילו, כן? שנתפס על ידם כצורר הכי גדול. אז עכשיו פתאום יש ברית חדשה. הברית החדשה היא, זה הסוניות, ארצות הברית של טראמפ, ונתניהו, כן? ונתניהו שבעצם הולך בכל הכוח נגד איראן, סנוי נפשם. מצרים פחות מפחדת מאיראן. היא מודגת, אבל היא לא תופסת את זה כאיום הכי מרכזי. זה לא משהו שנמצא בתקשורת, זה לא משהו שנדון שם. מבחינת הסעודית זה ממש איום קיומי, כי גם יש להם שיעה במדינה, כן? בסדר, כן? זה אז מדינה שאנחנו לא הכי חברים שלה, וגם רצחו לנו נשיא, לא רצחו, אבל קראו על שמו של הרוצח, את הרחוב חאלד אל-אסלמבולי, על שמו של הקצין שרצח את סאדאת, קראו רחוב בטהרן. הם לא שוכחים את זה, דברים כאלה לא שוכחים. אז לא המדינה הכי אהובה עלינו, אבל גם לא משהו שעומד לאיים על מצרים. מבחינת סעודים, איראן זה אויב שהוא נמצא מעבר לדלת ממש. אפילו יותר מאשר לאמירתים. הם ממש מפחדים. כי הם מבינים שאם מול החות'ים בתימן הם לא יכולים לעשות כלום, ואלה מפצצים את הערים שלהם מדי יום, אז מה הם יעשו נגד איראן? אז אני חושבת שהם תלו הרבה תקוות בברית הזאת שנרקמה עם ישראל, הם רואים בנו יותר תעודת ביטוח שלהם, מאשר אנחנו רואים בהם. אני חושבת שזה שאלה, אולי, שאלה הפוך על הפוך. אחרונה שיש. כן. למה את, לעומת שני כוכבים הגדולים של ישראל בעולם הערבי, דוקטור אדי כהן ודוקטור קידה, פחות עובדת עם התקשורת הערבית, פחות רואים אותך באל-ג'זירה, באל-ערבייה. כן, אני כאן. הרי יש לך סיפור מעניין, את עולה חדשה, ישראלית, היית חברת כנסת, דוברת ערבית. קודם כל אני מתראיינת שם. אני מתראיינת גם שם, גם ברוסיה היום, גם בסקיי ניוז ערביה, כאילו כן, מעלים אותי ב-BBC בערבית, אבל אני חייבת לומר לכם ששני החבר'ה שהזכרתם, כן, גם אדי כהן וגם מרדכי קידר, אני לא אדבר סרה, כאילו, כן, למרות שיש לי ויכוח, לא, יש לי ויכוח מאוד עקרוני עם שניהם, אבל אין לי מה להעביר ביקורת עליהם, כי כל אחד בנישה שלו, הם בנישה של פרובוקטורים, הם בנישה של לומר לתקשורת הערבית דברים שמצטים, מצטים את הדיון שם, מצטים את כל הזה, כאילו, כן, דברים שהם אומרים על ירושלים, על ישראל, וזה גם, אם אנחנו מדברים על תקשורת מפרצית, זה ממש נופל לאוזניים אוהדות. זה נופל על דברים שהם אומרים, מה צריך לעשות עם הפלסטינים, למשל, וכולי. הפלסטינים הם לא האנשים הכי אהודים כרגע, לא בסעודיה ולא באמירויות. אני זוכרת לפני כשנה, ממש התנהל קמפיין אגרסיבי ביותר נגד הפלסטינים, נגד נגבה, זה היה מסביב ליום הנגבה, כן? של, אני זוכרת חשטג שהיה שם, לייסה קדייתי, זה לא הבעיה שלי. פתאום ככה, כן? ופתאום רואים שלא יודעת מה, 15 מיליון סעודים רטוויטו את הציוטים האלה עם ההשטג הזה. זה משהו שהמשטר עושה, אוקיי? אז התקשורת הזאת, כשאתם מדברים עליה, קודם כל צריך לראות למי היא שייכת, מי הבעלים, מי האינטרסים שלה. אני בעצם, כן, אני לא פרובוקטורית, כן? אני אומרת את הדברים שהם בעיניים נכונים, אני לא אגיד משהו שאני לא מאמינה בו, כדי שיעלו אותי לאיזשהו ערוץ, אוקיי? אז דברים שהם נשמעים בשביל אל-ג'זירה, זה למשל ממש סדין אדום, הנה כל הישראלים הם ככה, זה מה שהם חושבים, זה נציג של אחד מהישראלים, עדיף להם לעלות אותו, בשביל הרוחות שהקלטו, מאשר אותי, אני חושבת שחד משמעית. דוקטור קידר, אבל דוקטור קידר היה לפני כמה שנים, היה באל-ג'זירה,
הוא אמר להם, הירושלים היא שלנו, תמיד הייתה שלנו, מה רע בזה? ומה, והיא הפכה לשלנו בגלל זה? לא, אבל מה רע בזה? כאילו, הוא אמר את זה לכל הפעם הרבה. הוא אומר את הדעה שלו, אבל זה איכשהו מבטא את האמת, הירושלים היא שלנו, אנחנו מפחדים לשלוח את המשטרה שלנו לכמה שכונות במזרח ירושלים. על מה אנחנו מדברים בכלל? כאילו, איזה שלנו? על ג'זירה אנטי-ישראלית? על ג'זירה, כן, זה ערוץ עם צביון של אחים מוסלמים. כמה מהדמויות הכי בולטות בערוץ הזה, ודא חנפר ואחרים, הם באופן חד משמעי, כן, מזוהים עם אחים המוסלמים. יוסף קרדאווי, כן, זה הגורו, כן, המורה הרוחני של התנועה הזאת. אבל בתוכניות שאת רואה, את מרגישה גישה כל הזמן את ישראלית? לא בכולם ולא כל הזמן, אבל כן, הרבה מאוד. כן, בזמן הסכסוכים. אני יכולה להגיד לך שאני עקבתי אחרי אלג'זירה מאוד מקרוב, כי פשוט צפיתי בה כל הזמן, כי זה הייתה התופעה הזאת של קהילייה לשונית שפתאום נוצרת בעולם הערבי, שהוא היה מפורד על ידי גבולות. גלובליזציה. פתאום, כן, גלובליזציה ערבית, ערביזציה, כן? אז היה נורא מעניין. אז שנייה, יש להם, היו להם בזמן, נגיד, המלחמה בעזה, נגיד, כן? או סכסוכים אחרים שהיו פה, בזמן מלחמת לבנון השנייה, כן? ובכל הסיטואציות האלה. יש להם איזה משהו שזה מין טריילרים קצנים, בלי מילים, כמעט ובלי מילים, זה רק סאונד אפים וזה רק תמונות. שערוכות בצורה כזאת, שאני חושבת שכל בן אדם מהשורה מסתכל על זה ככה 18 פעמים ביום, זה, הוא לוקח גרזן והולך לשחוט יהודים, כי אין דרך אחרת. אני זוכרת משהו מאוד עוצמתי. עד היום. כן, עד היום, עד היום, כן. שהיה בזמן מלחמה בעזה, אישה פלסטינית, כן, שככה היא זועקת ומולה יש חיילים וזה. דימוי. וצועקת, היוקום יערה, ונקום יערה, באיפה אתם הערבים, כן? וזה ממש זעקת שבר. ואתה מרגיש, מה, אני לא עושה שום דבר. אני מכירה אנשים כאלה שאומרים, וואו, כאילו, כן, זה מטורף, כאילו, מה שהיא אומרת, ואנחנו צריכים ללכת להגן על הפלסטינים. עכשיו, העניין הוא לא, הג'זירה לא תגרום לאף אחד באמת ללכת ולהגן על הפלסטינים, כי זה לא בנוי ככה. אבל היא בעצם זה הפופוליזם שלה. בעצם, כן, כי מה עושה קטר כדי להגן על הפלסטינים? בסדר, אוקיי, כן, מנהלים יחסים אסטרטגיים עם חמאס, אבל גם עם ישראל, כל הזמן, כל הזמן. משקיעים בכל מיני אגודות של נכי צהל, למשל. קטר הם משקיעים. אז בסדר, תחסכו מאיתנו את העטפות האלה וכולי. אבל זה סוג של פופוליזם שהוא עובר טוב, זה מאוד מביא רייטינג. עכשיו זה מביא פחות רייטינג מפעם, כי אחים המוסלמים, זה עכשיו נחשף, זה אחים המוסלמים, זה לא משהו אחר. זה ערוץ שעכשיו אסור לצפייה בנגיד מצרים ובמקומות אחרים, ואנשים שצופים הם יודעים שיש בזה אג'נדה. לפני כן חשבו שזה CNN הערבי, כשזה התחיל, ככה חשבו. חשבו שזה וואו, הם חושפים שחיתויות, וזה באמת דבר שהוא לא נראה ולא נשמע בעולם הערבי. אחרי זה פתאום מתחילים להבין מה אג'נדה, מה הבעלויות, מה הכוונה בעצם. אפשר לחשוב שבתקשורת שלנו זה לא קיים. ברור, זה קיים בכל תקשורת. יש לי עורך באמת שנה אחרונה. עורך באמת שנה אחרונה. לא חובה. התקשורת הערבית ואולי גם אלג'זירה שדיברנו על זה. האם הם מתייחסים לעובדה שיש לנו עכשיו ממליך המלכים החדש, מנסור עבאס, והאם הם גם מציינים את העובדה שלמעשה, לא יודע, אחים המוסלמים פועלים בגלוי בישראל, האם זה לא מוזר? בהרבה מדינות ערביות הם מתחבאים מתחת לשיחים, ואצלנו הם ממליכים ראשי ממשלה. אני חושבת שכל הסיפור הזה של הערבים ישראלים, עכשיו בבחירות זה בא אליהם בהפתעה, כי יש ניכור מאוד גדול בין המדינות הערביות לערבים כאן בישראל. ממש יש ניכור, וגם מלחבי כתב על זה בזמנו, כן? שהוא מרגיש יתום, כי לא מקבלים אותו שם וגם לא מקבלים אותו כאן מצד שני, כן? במקום לשמש כגשר, הם כל הזמן בעצם, כן, היו חסרי בית, כן? יתומים, הייתם. אז אני חושבת שזה הפתיע רבים בתקשורת הערבית, והם כן עכשיו שמים זרקור, ממש, כאילו, כן, על המפלגות האלה ומה הם ומה תפקידם. אני לא שמעתי בינתיים, בטח לא בערוצים המפרציים שהם לא אלג'זירה, שהנה נתניהו, כי הרי הם מאוד פרו נתניהו, בואו נגיד את האמת, מאוד פרו נתניהו. הם חושבים שהעמדה שלו האנטי-איראנית היא איזושהי ערובה לזה שגם הממשל בארצות הברית בעצם כן ימשיך בדרך הזאת. והם לא תוקפים אותו בגלל זה, הם לא תוקפים אותו בגלל שהם גם לא מדגישים את זה שזו מפלגה שהיא מזוהה עם האחים המוסלמים. כי לומר את האמת, זה אידיאולוגיה איסלאמיסטית, נכון, אבל ממש זיהוי עם האחים המוסלמים, האחים המוסלמים זה גם תנועה כל כך רופפת, שהקשר בין כל מיני חלקיה מקרי ביותר, כן, אם אנחנו מסתכלים על, נגיד, לא יודעת, ההתמתנות של האחים המוסלמים בירדן, טוניסיה עם הנרדה שלהם בוודאי, מצרים, מצרים זה המיליטנטים יותר נגיד להפך,
קטר תומכת בגוון יותר מיליטנטי של האחים המוסלמים. כמו שהייתה אל-קאידה, כמו שיש דאעש גם כן באותו מצב פחות או יותר. אני חושבת שסייד קוטוב, בעצם כן, אבי האסלאם הרדיקלי, הוא הוליד את כולם. אוקיי? כאילו, כן. זה ילדים שונים לאותו אבא. אז זהו. אבל אני חושבת שבינתיים הם כן מתעניינים מאוד, הם פתאום מבינים שיש פה שחקנים חדשים, שיש להם יותר כוח ממה שהם העריכו וממה שהם חשבו. אני לא ראיתי שתוקפים כל כך את נתניהו. כן, כן. כי בכלל לא תוקפים אותו כמעט. זה סיום טוב שלא תוקפים את נתניהו. לפחות איפשהו, כן. איזו ממשלה שלא תורכב, אנחנו יצאנו לידי חובה. יצאנו בסדר. חבר'ה, היה לי כיף. תבואו שוב. את חזקה, אי אפשר לקופף אותה. אפילו איגל לא הצליח. תודה רבה. תודה רבה לכם.